מה המצב? יש לי התייעצות קטנה ואני לא יודע כבר איך להתמודד עם המצב. יש לי בת זוג, אני מאוד אוהב אותה. לפני חודשיים באנו לגור ביחד. יש לא מעט ריבים, אבל לא משהו קריטי. בעיקר על סדר וכל מיני קטנות. זה לא מגיע למצבים קריטיים. אנחנו זוג מטופח, משקיע בעצמו, מתאמנים, עוסקים בעבודות טובות. גם בזמן הקורונה אני מרוויח לא רע, בגדול הכל טוב. אני קצר ויגיע ישר לעניין. מאז שעבדנו ביחד כמעט לא שוכבים. ניסיתי לדבר על נושא כמה פעמים וזהו, כל פעם נגמר בירי. היא כל הזמן מתרצת לי, מביאה לי את כל הסיבות בעולם למה עד לא, לא עד שבפעם האחרונה היא אמרה לי שבגלל היחס שלי אליה נכבטה אליי. נכבטה? אני חייב לספר מהו היחס שלי אליה. אני עצמאי, אני לא מקבל ביטוח לאומי כמו שהיא מקבלת. חלק מההתמודדות עם המצב ועברתי לעבוד ולפתח את העבודה שלי באונליין, כי מישהו חייב להכניס כסף הביתה. אני עושה קניות בסופר באלפי שקלים, לא מתקמצן על כלום. אפילו בזמן הזה הזמנתי לה סושי, קניתי לה פרחים, כל הזמן מביא לה בואנו. גלידות שאני יוצא החוצה, פנק טוב נותן לה, אני מודע לזה שאני לא הכי קלים, מעצבית אותי מאוד. בזמן שיכול לחוץ עליי שאני לא סידרתי משהו, יכול לשגע אותי שאני אעשה את זה. באותו רגע בזמן שאני עסוק, ואז אני אתפוצץ עליה על אלף, אני לא מסוגל שיצאו בי בזמן שאני עוסק בעבודה שמרון להכניס לי כסף. היא לא מבינה, ולא מכילה אותי בכלל, ולא מבינה מה זה להיות עצמאי, ולא מבינה בכלל מה החשיבות של כל הדברים שאני עושה, והיא מפרשת את זה בזה שאני שם עליה פס, שאני אמור לשבע, המשב המון שעות וגם עד הבוקר על המחשב, ואני עדיין מכין את האוכל ביחד, רואים סדרות ביחד, עושה כבר כל יום לריצה, הליכה, סלש ביחד, פשוט כמו ידידי, ואני מסוגל לעשות את המצב החולני הזה, תוסכל מינית קשות, אנחנו כל היום ביחד, והיא לא נוגעת בי בכלל, אפילו לא, ככה, וזה הגיע למצב שאנחנו רוצים לריצה החוצה, ואיך, ואני פשוט מסתכל כל אחד, מדמיין לעצמי, איך זה היה להיות עם כל אחת אחרת, ורק לא עם בחורה שמתסכל תימינית. אני חייב לומר שגם בעבר היה לנו מצבים שזוגיות הייתה מבחינתנו. קצת לא טובה, והגענו למצב שהיא לא שוכבת לי פשוט. אני פרש את זה כחוסר משיכה טוטלי. אני ברוך זוגיות בעבר, אני יודע מה זה טירוף, ומה זה משיכה וסיקס על הבוקר, וכשנפגשים פתאום באמצע היום לטרוף אחד את השני. פתאום, באמצע היום, קראתי אותו שורה פעם בלילה, ופה הולך לישון לידי כמו איזה מעונן חסר חיים שלא יודע מה זה ברורה. כל סיטואציה אחרת נראית לי הרבה יותר טובה מאשר להיות איתה. מה אתם עושים? אמרתי לה את פה שאני עוזב את הבית. ברור שעכשיו במצב הזה נכנס לדירה חדשה להוציא עשרות אלפי שקלים ומצב מאוד בעס. המצב שאני אפל הנפשי הרבה יותר חשוב לי. מה לעשות? הפן, הפן, הפן. יאללה. רואה שאין לך ברירה אלא להיפרד ממנה. אתה רואה בעצמך מה שמשהו בזוגיות שלכם לא עובד. אתם צעירים. אין שום סיבה שלא יהיה לכם חיי מין. יש דברים שלא ניתן להבליג עליהם. אני גם מבינה את הקטעים האלה שברגע שאתה עובד ומפרנס את המשפחה שלכם, היא נתפלת אליך בגלל דברים גם שלא סידרת. אין הערכה ויש זלזול מסוים. אטימות. לצערי, גם אני מתקדם בדברים כאלה. בעלי מסוגל להתקשר אליי לעבודה ולעשות סצנה כי לא הכנתי לו ארוחה כפי שהוא מצפה. וחתכתי לו את הסנדוויץ' ל-4 במקום ל-2. אחר כך הוא משלם על האינטימיות שלו. על האטימות שלו. סליחה, אופס. הוא משלם על האטימות באינטימיות. מי נגע בו מ-2008. השטג. אבל זה כבר לא מרגיע ולא עוזר. להרוס יחסים הרבה יותר פשוט מלבנות אותם. אין לכם ילדים. לדעתי ראוי שנמצא בת זוג יותר מתאימה. גם ככה יש מלא זבל בחוץ. ואתה מצאת הכי קקה. 5 שנים! נורת הדוגמאות לא קפצו לפני? מגיע לך יותר. שחררת? שרמו אותה. אחי, פשוט תיפרד ממנה לפני שתדפוק את האמא שלה. אם אין ביניכם שום משיכה, אז אין לך מה לעשות יותר ביחד. שחררת תחפש מישהי שמוכנה לגעת בך בלי לגעת. בחורה שלא מאחת הדברים האלה שאתה עושה, פשוט לא שווה את זה. פרדו בטוב, ושניכם צריכים להתקדם האלה בחיים שלכם. עם כל הצער, עם א', בן 49, אורח כפרה. כי הוא לא ידע איך להירשם, זה היה קשה מדי. עם כל הצער, תראה לדלת של הבית מבחוץ, שחרר אותם, ניסיון כל ריב שלכם יהיה סגירת רגליים, בסוף תסע את זה סחבוגנד.